טוב, אנחנו בעצם היום נמשיך לדבר על נושא של הדגימה, על איך אנחנו בעצם מגיעים לאותה קבוצה של אנשים או אלמנטים שאני רוצה לחקור אותם, שהשתתפו אצלי במחקר. אז בעצם נתתי לכם איזשהו התייחסות בשבוע שעבר על ההבדל מה הדגימה הסתברותית ולא הסתברותית. הראיתי לכם בעצם את כל ה... דיברנו על כל הסוגים של דגימות לא הסתברותיות, הנוחות והמכסה והשיפוטית וכדור השלג, והתחלנו בעצם לדבר על מה זה דגימה הסתברותית שעומדת בכל כללי ההסתברות. נכון, הסתברות צריכה להיות ידועה, ניתנת לחישוב, שווה, שונה מאחד, שונה מאפס. זאת אומרת, מה שנקרא שוויון טוטלי, לכל אחד יש את אותה הזדמנות בעצם להשתתף במחקר שלי. ואז התייחסתי בעצם למושגים של מדגם, מסגרת דגימה ואוכלוסיית מחקר, ואמרתי לכם שמסגרת דגימה ורשימת דגימה זה מושגים שבעצם קיימים רק בדגימות הסתברותיות, כי בדגימות לא הסתברותיות אני לא עובדת עם רשימות. אוקיי? אין לי את אותן רשימות של יחידות דגימה, שמהם אני דוגמת, מפילה בצורה אקראית, כן, על ידי הגורל, באופן אקראי, רנדומלי, אנשים, שההנחה היא שכשאני עושה את זה ונותנת לכל אחד את אותה הזדמנות להשתתף אצלי, אצלי במחקר, בעצם אני משיגה מדגם שהוא מייצג. נותן לי איזשהו באמת מדגם שהוא מספיק מגוון, מספיק הטרוגני, מין מיקרו אוכלוסייה שמשתתפת אצלי במחקר. דיברנו בעצם על מסגרות דגימה, בזה סיימנו את השיעור. אתם זוכרים, נתתי לכם דוגמאות לאוכלוסיות, לעומת מסגרות, יש מסגרות יותר טובות, מסגרות פחות טובות. אנחנו שואפים כמה שיותר למצוא מסגרת שכוללת את כל האוכלוסייה, מאוד קשה, לא תמיד אפשרי. אנחנו תמיד יכולים להסיק, אם אנחנו עושים דגימה הסתברותית, סטטיסטית, מהמדגם למסגרת, ואנחנו שואלים את עצמנו האם גם אנחנו יכולים להסיק באמת לאוכלוסייה, עד כמה המסגרת היא טובה, איך הגענו אליה, האם הגעתי למשל, אני רוצה לעשות מחקר על כל העובדים בהייטק בארץ, אז הלכתי לחברת הייטק שאימא שלי מנהלת משאבי אנוש שם, לקחתי את הרשימות של כל העובדים ודגמתי, אז אני יכולה להגיד, הנה, לקחתי רשימה, הייתה לי מסגרת, אבל המסגרת, איך הגעתי אליה? בצורה של נוחות. למה לקחתי דווקא מהחברה הזאת את הרשימה? האם החברה הזאת באמת מייצגת את כל החברות ההייטק בארץ? הם העובדים שם מייצגים את כל העובדים בארץ וכדומה? לא. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיע לרשימה, גם הדרך שבה אני מגיעה לרשימה, אז או שאני אלך ואני אמצא רשימות באמת טובות יחסית שמקיפות לי, או שגם אם אני אגיע לאיזשהי סוג של רשימה, אז גם הדרך שמצאתי את הרשימה היא אמורה להיות איזושהי דרך שתיתן לי, וניתן לכם דוגמאות בהמשך, שתייצג לי את האוכלוסייה. זאת אומרת, אני לא, את זה שהלכתי ופניתי לחברה שאימא שלי עובדת שם כמנהלת משאבי אנוש, ולכן הם זמינים לי, נגישים לי, נוחים לי ונותנים לי את הרשימה, זה לא הופך את הדגימה לדגימה הסתברותית, כי אותה רשימה היא רק של ארגון אחד, ויש לי עוד הרבה מאוד ארגונים ועובדים, ולא הגעתי לרשימות שלהם. עכשיו אני רוצה בעצם לדבר איתכם על דגימות הסתברותיות. הנה, ואנחנו מדברים על 4 דגימות הסתברותיות. פשוטה, שיטתית, שכבות ואשכולות. אנחנו נראה שהפשוטה היא כמו שהיא ממש פשוטה. השיטתית יש בה איזשהו סוג של סיסטם, איזה משהו מחזורי כזה שחוזר על עצמו. שכבות ואשכולות זה משהו שהוא קצת יותר מורכב, ואני אסביר לכם מתי אנחנו חושבים, ומאוד שונות זו מזו. הנחות יסוד שלהם הן מאוד שונות וכדומה. אקראית פשוטה כמו שהיא. חבר'ה, פעם לא היה מחשב, היו לוקחים, איך עושים מגרלה? לוקחים, רושמים פתקים, שמים בתוך הכובע, מוציאים באופן אקראי שמות של אנשים, זה הפשוטה. אז אין לי, אני לא יכולה עכשיו, פעם היו עושים דרך אגב ברשימות ופתקים, היום אנחנו עובדים עם מחשבים, אנחנו מכניסים פשוט מאוד את כל השמות של האנשים לרשימה ממוחשבת ומבקשים רנדום. מספרים אקראיים, אתם מכירים את זה? יש פקודה כזאת שנותנת מספרים אקראיים, ופשוט מאוד אני נותנת איזושהי פקודה, ובאופן אקראי לחלוטין, בצורה שליפה ממוחשבת, מספרים אקראיים, פתק מקובע, מוציאה, נגיד מתוך רשימה של 50,000 איש, מוציאה 200 שמות. אני צריכה את השם של הבן אדם, טלפון או כתובת, ואיזושהי בכל זאת גישה להגיע אליו, ואני בעצם
בדרך הזאת היא נותנת לכולם את אותו סיכוי להשתתף אצלי במחקר. כל אדם יש לו סיכוי נגיד של 1 מתוך 50 אלף, אוקיי? שווה, שונה מ-0, שונה מ-1, ידוע, ניתן לחישוב. למה? יש לי רשימה, אני יודעת מה ההסתברות שכל אחד להישלף מהרשימה. מאוד פשוט. אפשר להישאר כאן, אבל יש לנו עוד 3 שיטות נוספות. השיטה השנייה היא נקראת שיטתית. ומה הכוונה היא שיטתית? זאת אומרת שיש בה איזשהו משהו סיסטמטי מחזורי שחוזר על עצמו, ובעצם המושג המרכזי בדגימה שיטתית זה מרווח הדגימה. ומרווח הדגימה מתקבל על ידי זה שאני לוקחת את המסגרת של הדגימה, את הרשימה של האנשים, מחלקת אותה בכמה אנשים אני רוצה שיהיו לי במחקר במדגם, ומקבלת בעצם מושג שנקרא מרווח דגימה. אז בוא נגיד שיש לי רשימה של 50 אלף אנשים שהם בקבע, שהם נגיד בקבע בחיל הים, אוקיי? בוא נגיד שיש לי רשימה כזאת של 50 אלף אנשים, וזו האוכלוסייה. כל אנשי הקבע בחיל הים מעניינים אותי, אני רוצה לעשות עליהם מחקר, ואני מעוניינת לעשות, למשל, לקחת מדגם של 200 אנשים, זאת תהיה המסגרת, וזה יהיה המדגם, זה האנשים שאני רוצה להגיע. כמה זה יוצא לי? מי מחשב לי צ'יק צ'יק? 250? מרווח הדגימה יוצא לי 250. ואז מה זה אומר? שבעצם אני לוקח את הרשימה ועושה קפיצות של 250. כל סופרת 250, מוצא את הבן אדם. עכשיו תחשבו על... אה? כן, יש לי רשימה של 50 אלף איש, ואני פשוט מאוד, במקום להוציא רנדום, אני עושה סיסטמטי, זה השיטתיות. אני לוקחת את הנבדק, עוד מעט נראה מי הראשון, מי אני מתחילה. למה? לא, אבל למה לא מ-2? למה לא מ-250? למה לא מ-100? מה, הרי מה קורה? ברגע, תראה, אם, תשימו לב, מה קורה בשיטתיות? אם אני בוחרת את אחד, אם אני בוחרת את אחד, מי יבוא אחריו? ואחריו? ואחריו? 753? לא, 250. זה 501. כן, וזה 751 וכדומה. אם אני בחרתי את 2, 252, 502, 752. אם אני בחרתי את 3, 253, 503, 752. זאת אומרת, הבחירה של הראשון היא נורא קריטית. למה? הוא משפיע על מי אני אבחר אחרי זה. זאת אומרת, אחד מייצג, אחד לא עומד לבד. אחד עומד ומאחוריו יש 250 מספרים. 2 עומד ויש מאחוריו 250, תחשבו עד 50 אלף. גם ל-3, כל מספר מתוך ה-250 הראשונים לא עומד לבד. ברגע שבחרתי אותו, הכרעתי את הגורל של כל הרשימה. ולכן אני לא יכולה לבוא שרירותית ולבחור את 1, כי בא לי. כי אז מה ההסתברות? אם אני בחרתי את 1, כי בא לי, מה ההסתברות של 752 ליפול? 0. כי ל-3 גם הסתברות 0. כי אם בחרתי שרירותית את 1, ולכן מה שאנחנו עושים כדי להימנע מזה, הבנתם? אנחנו לוקחים את ה-250 הראשונים, ומהם קודם דוגמים 1 אקראי. נותנים ה-250 הראשונים בעצם מייצגים את כולם. אוקיי, אז אנחנו לא בוחרים שרירותית. בוא נגיד שלקחתי 250, הפלתי מספר, יצא לי 172. ממנו אני עושה קפיצות של 250. עכשיו, לכל ה-250 הראשונים, מה ההסתברות שלהם הייתה להידגם? אחד מתוך 250, ולכולם גם כן, לכל השאר אותו דבר. כי אחד מייצג את כל מה שבא אחריו. בסדר? ואז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים, לוקחים את מחשבים את מרווח הדגימה, לוקחים את מרווח הדגימה, דוגמים ממנו בצורה פשוטה מספר, ואז עושים קפיצות של 250. נכון, זה מספר, זה בן אדם. זה בעצם ברשימה, המספר
501 בהסתתר מאחורי איזה שם, שושנה לוי, מרחוב האצל 2 רמת גן, אני שולפת. אבל אם מבחינתי כרגע, לצערי הרב, ברשימה, אני דוגמת מספרים. אוקיי, יש לי רשימה של 50,000 איש, אני עושה קפיצות קבועות, איך אני אדע? אני צריכה לחשב את מרווח הדגימה. עכשיו, מתי אנחנו עושים את זה? למה לא ללכת לשיטה הפשוטה? למה לעשות שיטתי? אז תראו, קודם כל, פעם, זה, לדעתי זה התחיל מפעם, שפעם לא היו את כל המחשובים. אז תראו לעצמכם שהיום אתם מקבלים קובץ אקסל עם 50,000 שמות. פעם, מה קיבלתם? דף. קיבלתם איזה ספר או חוברת שרשומים בה כל השמות של כל האנשים. מי שישבה בכתב יד גם, או התפיסה, והביאה לכם רשימה של 50,000 שמות. תראו לעצמכם, אתם צריכים להוציא רנדום, משהו, לעשות פתקים בכובע. אז מה אמרו? אמרו, זה טירוף. מה, נתחיל כל שם לעשות פתקים ולהרבה והגרלה? לא. מה נעשה? בוא נבחר מרווח דגימה ונעבוד עם הרשימה. נעשה קפיצות אחת, אתה יודע? טוב, הוא במחקר. ממשיכה לספור, זה במחקר. ממשיכה לספור. וככה הרבה יותר כשהמדגם, כשמדובר על רשימות גדולות, אוקיי, רשימות גדולות, בעצם הלכו לצורה השיטתית, היא הרבה הרבה יותר קלה. הדבר היחידי שיכול להיות בעייתי בדגימה השיטתית זה מה? בגלל שיש לי... מה? לא, זה מסתיים, זה אמור להסתיים. אם חילקתי את זה לזה, זה אני... אם אני... זה בדיוק מסתיים עד הסוף. זה מכסה לי את כל האנשים, זה בדיוק העניין. מסגרת לחלק למספר אני ה... לא, אבל... 250, 250 האחרונים, זה כמו הראשונים, אז זאת הדבר. דרך אגב, אם נפל לי 250, מתוך ה-250 הראשונים, אני מסיימת ב-50,000 בול. זה בסדר, אין לי בעיה עם הרשימה מבחינת... כולם יש את אותה הסתברות. לכל הנבדקים שלי ברשימה הזאת, או לכל האנשים ברשימה, יש סיכוי של אחד מתוך 250. כי בעצם הכל מתחיל מה-250 הראשונים, הגושים האלה, אוקיי? יש לך בעיה שאת מוכרת מ-1 עד 250, וכל השאר הם קרואים. נכון, אבל לכולם יש את אותה הסתברות. הדגימה היא בעייתית. היא לא בעייתית לכולם. לא משנה. לכולם יש בדיוק את אותה הסתברות. זה עומד בדגימה, אני יודעת לחשב את הטעות ידועה, שונה מ-0, שונה מ-1, לכולם שווה. זה מה שאני בעצם מקבלת. אם תסתכל על זה בכל דרך שהיא, זו ההסתברות שכולם לצאת בה, להידגם מהרשימה. מה יכולה להיות הבעיה? הבעיה יכולה להיות ברשימה עצמה. יכולה להיות בעיה שהרשימה מסודרת, מישהו הכין אותה בלי לשים לב בצורה מסוימת, שיש לה מחזוריות בתוך הרשימה, ואז כל פעם ששלפתי איזה, נגיד, 250, זה משהו שמאפיין אותו אותו דבר. אני אתן לכם דוגמה, זה קצת יותר... לא, לא, א' ב' ההפך, א' ב' נראה לי דווקא מאוד רנדומלי. בואו תראו, אני מגיעה לחברה, אני רוצה לעשות מחקר בחברה, ואני מקבלת רשימה, אפילו בצבא. יושבת מישהי ומכינה רשימה, אוקיי, אז מה היא שמה? מי הראשון? בואו ניקח למשל חטיבה, מי הראשון? מפקד חטיבה. אחריו מה היו? אתם יודעים מה, בואו נלך אפילו לפלוגה, מ"פ. אחרי המ"פ, סמך מ"פ, אחרי זה מה יהיה? חייל, מ"מ, אוקיי, תקנו אותי, מ"מ, אחרי זה מה יהיה? חייל, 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 חייל. ואז, אוקיי, היא מסיימת עם הפלוגה הזאת, היא מתחילה פלוגה אחרת, ואז מה יהיה? מ"פ, סמך מ"פ, מ"מ, חייל, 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 חייל. ואז עוד פעם, מ"פ, סמך מ"פ, מ"מ, חייל, חייל. עכשיו, אני לא יודעת שהיא עשתה את זה ככה, לה זה נוח. כי עברה פלוגה פלוגה, ועשתה לי פשוט מאוד, טוב, זה המפקד פלוגה. היא עשתה סוג של מחזוריות בתוך הרשימה, אני לא מודעת. אני מקבלת, מה? שמות של אנשים. עכשיו, אם למשל, בכל פלוגה פחות או יותר יש לי את אותה כמות של אנשים, יכול להיות שהקפיצות האלה מה תמיד יובילו אותי? או למ"פ, או לחייל, ואז אני אגלה, אני עושה את כל הזה. מגלה שכל המדגם שלי, מה? רובו מ"פים. אין לי חיילים כמעט. או אני מגלה בסוף שיש לי, כל המדגם שלי חיילים, אין לי מ"מ אחד, אין לי מ"פ ואין לי סמך מ"פ.
זאת אומרת, מישהו שהכין את הרשימה צריך לבדוק רק איתו אם היה איזשהו קונספט, איזשהו רעיון מחזורי שעמד לו למשל. גם כן מגיעים לארגונים, מקבלים את הרשימה ממנהלת משאבי אנוש, אז יהיו ככה, מנהל מחלקה, סגן מנהל מחלקה, ראשי צוותים, עובדים. מנהל מחלקה, סגן מנהל מחלקה, ראשי רצבים, ראשי צוותים, עובדים. והיא מתחילה להריץ לי את הרשימה, כי ככה היה לה נוח, היא עברה מחלקה מחלקה. עכשיו, אני לא יודעת את זה, אני מחשבת לי את המרווח דגימה, מתחילה לעשות מרווחי דגימה, דוגמת אנשים, ומגלה שחצי מהמדגם שלי זה ראשי צוותים. אין לי בכלל מנהל מחלקה, חצי ראשי צוותים וחצי עובדים, ואין לי לא סגן מנהל מחלקה ולא מנהל מחלקה. סתם דוגמה. אוקיי? ולכן הדבר היחידי שאני אומרת לכם, אם תחליטו להשתמש בדגימה שיטתית, תבדקו רק דבר אחד, שהרשימה היא לא מחזורית. ואז התשובה לסדר לפי א' ב', זה נראה לי הכי טוב, א' ב'. א' ב', זה אין שום מחזוריות ב' ב', אוקיי? בסדר. אבל זה לא קשור, א' לא מייצר, אלא אם כן כל המנהלים בארגון, עם שם שלהם מתחיל באלף, וכל העובדים, השם שלהם מתחיל באות אחרת. אבל זה לא קורה. במציאות, בפועל, אין שום הבדל באלף ובית. גם אני לא חושבת שיש כזה הבדל. אני חושבת שזה יכול לבוא לידי ביטוי במצבים כאלה, שמישהו הכין את הרשימה. עכשיו, תחשבו, אנשים מכינים רשימה, איך אנשים מכינים רשימה? כשאני מבקשת מישהו שיכין רשימה, או אני מוצאת רשימה בארגונים או בחברות מסוימות, מישהו שיושב ומכין את הרשימה לא אומר, איציק, טוב, בוא נרשום אותו, אז הוא הולך ומוציא, טוב, בוא נלך לפיתוח, בוא נלך ליצור, יש רשימות, ואז תמיד יש את המנהל, את הראשי צוותים, את העובדים, יש איזה משהו שפתאום חוזר על עצמו. כן. איזשהו סוג של מחזוריות. ובגלל שאנחנו הולכים בצורה שיטתית, צריך להיזהר רק שלא ליפול למחזוריות הזאת. אוקיי? כן. לגבי מה שאמרתי קודם, מבחינת הסיכוי להוציא אחד ל-250. כן. אם אני באמת נפל אחד ל-250 מאחד ל-250, בסדר, אני רוצה אחד, אבל כל השאר, כלומר, 501, 751 הם קבועים. זאת אומרת, בחרת אותם ראשון, אז כל השאר בעצם קבעת אותם. נכון. אבל אם אני רוצה למור סמשך, 250 מתגמים מכל ה-50 אלף, אז יש לכל אחד סיכוי הרבה יותר גמור. אז אני מסבירה. שוב פעם. אחד לוקח איתו את כל ה-250 מספרים אחריו. ברגע שהוא, מה ההסתברות שלו להידגם? 250. לכן כל שאר המספרים איתו יחד. הם לא שונים. ברגע שמספר, ברגע שאני אומרת, אם אתה לוקח אותי, אתה לוקח גם את ציפי, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. ולי יש הסתברות של 1-250, כל אחד מהם גם. תחשוב שלקחתי את כל, ה-250 הראשונים, בעצם מייצגים לי את כל ה-50,000. וברגע שמאחורי כל אחד עומדים 250 אנשים, אני לקחתי וחילקתי את כל ה-250 הראשונים, מאחורי כל אחד עומדים 250 אנשים. ובעצם לכל קבוצה כזאת יש הסתברות של אחד לחלק ל-250. וברגע שאני עושה... זה טוב לעשות את זה. אה? זה השאלה אם זה נכון לעשות את זה. זה אין שום בעיה מבחינה הסתברותית. אם אני לוקח כל ה-50 אין שום בעיה, אני אומרת, אין שום בעיה, זה עומד בכללי ההסתברות לגמרי. אם אתה רוצה, אחרי שיעור, אני יכולה להראות לך בצורה אולי ויזואלית יותר או אחרת. זה עומד בתנאי ההסתברות לגמרי, ההסתברות ידועה, שווה, שונה מאחד, שונה מאפס. זה כן שונה, ועושים את זה כשיש מדגמים מאוד מאוד גדולים, והרשימה היא לא מחזורית. אוקיי? זה כן אופציה. אני יודעת שלפעמים אומרים, רגע, אבל אני דוגמה, אבל אלה בעצם באים אחריו, כאילו הם שבועים שלו. בדיוק, עצם זה שהם שבועים שלו, זה אומר שההסתברות שלהם היא בדיוק כמו ההסתברות של זה שעומד בראשם. ולכן ההסתברות שכולם שווה. זאת אומרת, אם בחרתי את 10, יצא לי 10, כל מי שבא אחרי 10, השתתף במחקר. אבל כל מי שהיה אחרי 2 ואחרי 200, הייתה להם את אותה הסתברות. אחד מתוך 250. אוקיי? אז הנה. הדגימה השלישית שאני הולכת להתייחס אליה, זה דגימה שנקראת דגימת שכבות. ואתם תראו למה לעשות את זה, למה לעשות את זה, עכשיו למה לעשות את זה. כאילו, יש לי עכשיו את הפשוטה, יש לי את השיטתית. למה לעשות שכבות? שכבות אני עושה כשאני חושבת שיש משהו באוכלוסייה שלי
איזשהו משתנה, הרבה פעמים דרך אגב זה משתנה שאני חוקרת אותו, לפעמים זה משתנה דמוגרפי בלתי תלוי, לרוב, שאני חושבת שנורא משמעותי לי שיהיה ייצוג במחקר ואני לא מוכנה לוותר עליו. אני חושבת שבקבוצה, למשל, אני אתן לכם פה דוגמה, נתתי לכם דוגמה. שאני חושבת שהוא מרבד את האוכלוסייה ואנשים שונים זה מזה. אני אתן לכם דוגמה. לפעמים דוגמה זה הדבר הכי טוב. כן. בואו תראו, יש לי למשל ילדים שנושרים מבית ספר. הלכתי למשרד החינוך, אני רוצה לעשות מחקר, אני רוצה לדעת למה ילדים נושרים מבית ספר, בתיכון. מהם הגורמים, מהם הסיבות לנשירה? עכשיו אני רוצה לעשות מחקר על זה. עכשיו, הלכתי והוצאתי רשימה של 6,000 תלמידים ממשרד החינוך שאני יודעת שהשנה נשרו מבית הספר. אני חושבת שגיל הוא מאוד משמעותי. מה זאת אומרת משמעותי? אני חושבת שילדים שנושרים בגיל 15, וילדים שנושרים בגיל 16, וילדים שנושרים מגיל 17 ומעלה, הסיבות שהם נושרים שונות. ונורא חשוב לי שאם אני הולכת עכשיו ומוציאה מדגם של 400 ילדים, לא יהיה מצב חס וחלילה בטעות, שאני אקבל פתאום גיל מסוים או יותר ייצוג של גיל מסוים, או לא יהיה למשל ילדים בני 15, אוקיי? או לא יהיה למשל ילדים בני 17. נורא חשוב לי, אני חושבת שלגיל יש משמעות באוכלוסייה, אנשים בגילאים שונים, שונים זה מזה. וחשוב לי שיהיה ייצוג שלהם בתוך המחקר. ויכול להיות וסביר להניח שגם הגיל הוא משתנה בלתי תלוי. זאת אומרת, יש לי השערה שטוענת שגיל מנבא את הסיבות לנשירה. זאת אומרת, גיל יכול להגיד לי מהם הסיבות. כי בגילאים שונים יש הבדלים בסיבות לנשירה. ואז אני צריכה בעצם לעשות דגימת שכבות. בעצם אני אקח את כל הקבוצה הזאת איתם, נגיד את המסגרת דגימה כאן היא 6,000, היא לא גדולה, ואני ארבד אותה לפי השכבות. אני אשים בצד ימין, נגיד, ויזואלית, את כל הילדים בני ה-15 ברשימה אחת, אני אפצה לרשימה אחת את כל הילדים בני ה-16, ולרשימה השלישית את כל הילדים בני ה-17, ומכל שכבה, מה אני אעשה? אני אדגום בצורה פשוטה. אני לא מערבבת. אני... כן, בטח. אתה יכול בתוך השכבה פשוטה או שיטתית. מצוין. כן. שלושה רבדים או שלוש חבר... כן, שלוש רשימות, שלוש תת רשימות, שכל בעצם הם כולם רשימה אחת, אבל אני בפנים עושה את החלוקה. כן, למשל כל הילדים בני ה-15 יהיו בגיליון אחד, כל הילדים בני ה-16 יהיו בגיליון שני, ואז מתוך כל שכבה כזאת אני דוגמת בצורה הסתברותית, זה יכול להיות או פשוטה או שיטתית, אין שום בעיה, אני יכולה לעשות גם מרווח דגימה בתוך השכבה. ובוחרת בעצם את ה, בצורה אקראית את הילדים שהשתתפו במחקר. עכשיו, אחד הדברים שאני מסתכלת, אני אומרת, בוא'נה, איזה רשימה אני בעצם צריכה? אני צריכה רשימה הרבה יותר מורכבת מהפשוטה שאני בדרך כלל יש לי. מה יש לי בדרך כלל רשימה? שם, או טלפון, או כתובת. פה אני צריכה גם מה שיהיה כתוב, הגיל. עכשיו, זה גיל. יכול להיות שאני ארצה לרבד על מין. יכול להיות שאני ארצה לרבד על אזור מגורים, צפון, מרכז, דרום. זאת אומרת, זה אחד, דרך אגב, זה אחד החסרונות של הדגימת שכבות, אני צריכה רשימות יותר מפורטות. כדי לעשות שכבות, אני צריכה רשימות שיהיה רשום, למשל, שם הבן אדם, כתובת הטלפון שלו, באיזה מחלקה הוא עובד, מה, אני יודעת אם הוא גבר או אישה, ומה הדרגה שלו. אם אני רוצה לרבד, למשל. עכשיו, דיברנו על זה שגם ככה רשימות קשה להשיג. אז תראו לעצמכם מה אנחנו צריכים פה. לא סתם רק להשיג רשימה, אלא גם להשיג רשימה שיהיה רשום שם עוד איזה משהו. אוקיי? וזה אחת החסרונות שקשה הרבה פעמים להשיג גם ככה רשימות, בטח לא רשימות מרובדות. אבל אם באמת, דרך אגב, אני אמצא שיש הבדלים בסיבות לנשירה בגילאים האלה, ועשיתי דגימת שכבות, הקטנתי טעות הדגימה. כי ברגע שאני בעצם באמת ריבדתי ויש לזה משמעות, גיליתי שזה באמת הם שונים זה מזה, אז בעצם צמצמתי את האפשרות שטעיתי בדגימה שלי. אם מצאתי שאין הבדלים בסיבות לנשירה בגילאים האלה, לא הגדלתי את טעות הדגימה, פשוט לא הרווחתי. אוקיי? זאת אומרת, את כל העבודה הקשה שעשיתי, שמתי מה שנקרא פול גז על ניוטרל.
סתם ריבדתי, שלפתי, עשיתי זה, ללא, לא היה לזה משמעות. אם הייתי עושה פשוט על כולם או שיטתי, זה היה אותו דבר. אבל אם גיליתי אחרי זה כן שיש הבדלים, אז אני יכולה להגיד שהשיטה הזאת הקטינה לי את טעות הדגימה, זאת אומרת, קיבלתי אפילו מדגם עוד יותר מייצג. לא, היא לא אמורה לשנות ההסתברות, אבל כן אני אראה לכם שיש אפשרות לעשות שתי דרכים. אפשר לעשות את זה פרופורציונלי ולא פרופורציונלי, וזה יענה. מה זה לא פרופורציונלי? זה אומר שאם אני רוצה מדגם של 400 נערים ונערות, אז אני מכל שכבה באופן לא פרופורציונלי אקח 130 ו... נגיד... שלושה, כן, זה לא יצא לי בדיוק, החלוקה 400, בסדר? זאת אומרת, אני אקח מבני ה-15, 133, מבני ה-16 ומבני ה-17 פלוס, אוקיי? זה, מה זה לא פרופורציונלי? זה אומר שאני לוקחת שליש, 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 כי יש לי שלוש חברות, באופן שרירותי, בלי להתייחס למה? לפרופורציה האמיתית של אותה קבוצה באוכלוסייה. ואז יכול להיות שאני משנה את הסיכוי, את ההסתברות קצת של כל אלמנט ליפול במחקר. זה כרגע פרופורציונלי, הדוגמה שראיתי לכם היא פרופורציונלי. תשימו לב, במדגם שלי זה 400, יהיו לי 182 ילדים בני 15, כי הם 45.5% מהאוכלוסייה. ילדים בני 16 יהיו לי 130 מתוך ה-400, כי הם מהווים 32.5% מהאוכלוסייה, וילדים, תשימו לב, בני 17 פלוס, מאחר שהם מהווים רק 22% מהאוכלוסייה, אני בוחרת 22% מה-400, זה 88. כן, כן, כן. זאת אומרת, פה אני דווקא מציגה לכם שכבות פרופורציונלית, כי השכבות הפרופורציונלית עוד יותר מקפידה על ההסתברות. זאת אומרת, אם הקבוצה הזאת היא הפלח הזה של האוכלוסייה, תחשבו, אם, בינינו, אם לא הייתה שכבות, לא הייתי עושה שכבות והייתי לקחת את כל ה-6,000, מה הייתה ההסתברות של כל אחד ליפול? אחד מתוך 6,000. עכשיו, כשאני עושה לא פרופורציונלית, זה כאילו אני עושה, זה אותו דבר. לכל אחד יש בדיוק את אותה הסתברות. אוקיי? כשאני לוקחת מכאן שליש, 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 באופן שרירותי לא מתחשב באחוז שלהם באוכלוסייה של השכבה, בעצם אני משאירה את זה כאילו אני עושה פשוט או שיטתי. נתת לכל אחד בדיוק את אותה הסתברות. פה אני, כשאני עושה את זה, אני קצת משנה את ההסתברות, כי אני אומרת, אני רוצה ללכת לפי הפרופורציה. אוקיי? יש ייצוג טוב, כי אנחנו מקטינים את טעות הדגימה. אי אפשר להשתמש בניתוחים סטטיסטיים מורכבים כשעושים את הדגימה הזאת. היא דורשת ידע מוקדם על האוכלוסייה. אם טעינו במשתנים המרבדים והם לא רלוונטיים, אז היתרון הגדול הזה נעלם. הסברתי לכם את זה מההתחלה. אני בטוחה שאפשר להשתמש ב... אני אישית לא השתמשתי בתוכנה, לא מכירה אישית תוכנה. אני בטוחה שיש תוכנה סטטיסטית שאפשר גם לעשות, לא, רנדום אני יודעת שעושים את זה. לא, אתה יכול לעשות, דרך אגב אתה יכול, אתה יכול. ב-SPSS אתה יכול למשל לקחת ולחלק לקבוצות, אתה יכול לעשות פרוססיף, איזה, כל מיני פקודות שנותנות. תיקח לי רק את כל אלה ששווים אחד, למשל, אני מגדירה למשל שגיל 15, אני נותנת לו ערך 1 בתוכנה, 16, 2 ו-3, ואני מבקשת מהתוכנה, תחלקי לי את זה לקבוצות 1, 2 ו-3, ובכל קבוצה תשלפי לי מספרים אקראיים, למשל, מפה 30, מפה 40, מפה 50. יש אפשרות לעשות את זה, משהו ספציפי מיוחד רק לזה, אני לא מכירה, אני יודעת שדרך SPSS, למשל, אפשר לעשות, לחלק קבוצות לשכבות, אתה יכול לחלק קבוצות למה שאתה רוצה שם, יש לך פקודות. לא, זה משהו שאני לא נכנסת אליו מבחינת ההסבר, אבל יש בעיה למשל לעשות אחרי זה ניתוחי שונות מסוימים וכדומה. יש בעיה עם ניתוחים סטטיסטיים.
אני לא יכולה להגיד לכם שאם יש בעיה עם ניתוחים סטטיסטיים, אנשים לא, אנשים לא עושים שכבות ועושים אחרי זה מבחן שונות. לא כל אחד מקפיד. הדגימה הבאה שלי היא דגימת אשכולות, ואני עוזבת שנייה את המצגת, כי אני רוצה בעצם להסביר לכם. היא דגימה שונה מכל שלושת הדגימות הראשונות. ולמה היא שונה? אם אמרנו שהתנאי שתהיה לי דגימה הסתברותית זה להשיג מסגרת, להשיג רשימה, אחרת אני לא יכולה בעצם לעשות דגימה הסתברותית, דגימת אשכולות מתחכמת. למה היא מתחכמת? אין לי רשימה. אין לי רשימה התחלתית. אני מגיעה לרשימה. בסוף יש לי רשימה. אבל אם אני רוצה לעשות דגימה הסתברותית ואין לי רשימה ואני לא מוצאת רשימות, ואני לא מוכנה לוותר, ואני אומרת, אני רוצה לעשות דגימה הסתברותית, ואין רשימות. חיפשתי, חיפשתי, אין, לא קיימות, לא זמינות לי, לא נותנים לי, אין לי גישה אליהם, לא משנה מה הסיבה. יש לי אפשרות לעשות את דגימת האשכולות. היא יכולה להציל אותי. היא דורשת עבודה, עבודה הכנה, לא קטנה, אבל היא יכולה להציל אותי, ודרכה אני אגיע בסוף לאיזשהו סוג של רשימה של... אותם אלמנטים שאני מחפשת. אני אתן לכם למשל דוגמה. אני רוצה לעשות מחקר, ותראו, זה מאוד מעניין, שאוכלוסיית המחקר שלי היא כלל המתפללים בבית כנסת בישראל. אוכלוסיית מחקר בהחלט יכולה להיות מאוד מעניינת, יש לי שאלות מחקריות שאני רוצה לבדוק, אנשים שהולכים לבית הכנסת, מתפללים. הדבר הראשון שאני רוצה זה, אני אומרת, אני רוצה לעשות דגימה הסתברותית. ומה אני רוצה, הדבר הראשון שאני צריכה להשיג? אני צריכה להשיג רשימה, תראו, זה לא איזו אוכלוסייה, דיברנו בשיעור שעבר, אתם זוכרים, עובדים זרים, ניצולי שואה, יצניות, כאילו אוכלוסיות שאין... בסך הכל זה אנשים יכולים להיות מאוד נורמטיים, אבל אין רשימה. לא יודעת אם בכלל יש למישהו רשימה כזאת. לא נראה לי שיש איזה גוף בארץ. כן, גם לא נראה לי שיש איזשהו גוף בארץ שאתה יכול לגשת אליו, כולל משרד הדתות, ולהגיד לו, תן לי את רשימת המתפללים. איזה רב? איזה בית כנסת? מאיזה עיר? אין לזה סוף, נכון? עכשיו אני רוצה כן לעשות דגימה הסתברותית ואין לי רשימה. מה אני יכולה לעשות? מה, איזה רשימה כן אני יכולה לעשות? איזה בית כנסת? איזה שאני רוצה, דגימת נוחות. חבר'ה, הסתברותי, מה זה שאני רוצה? ליד הבית שלי, שנוח לי? אוקיי, קחי עכשיו את עצמך, סי לצפת, יש שם שני בתי כנסת, אני רוצה שתעשי את זה. לא, למה לא? למה שההסתברות שלהם להידגם היא אפס? ללכת לעירייה, לקחת רשימה? איזה עירייה? אוקיי, אני לא צריכה בשביל זה עירייה, דרך אגב. אני יכולה אפילו, דרך אגב, רשימה של בתי כנסת אפשר להשיג, אפילו לפנות למשרד הדתות, אפשר לנסות אולי עיריות שונות, אבל אני יכולה להשיג רשימה של בתי כנסת. זה כבר הופך להיות משהו הרבה יותר ריאלי. דרך אגב, כל בית כנסת כזה זה אשכול. בגלל זה קוראים לזה דגימת אשכולות. כאילו כל בית כנסת כזה הוא בעצם אשכול שבתוכו יש הרבה אנשים. תחשבו. בהתחלה אנחנו דוגמים בתי כנסת, אחרי זה אנחנו נגיע לאנשים. בדיוק, נכון מאוד. לכן, דרך אגב, יחידת הדגימה היא תהיה בית כנסת, קודם כל. ולא איש. אחרי זה תהיה איש. יהיו לי שתי יחידות דגימה כאן. קודם אני אדגום בתי כנסת, אחרי זה אני אדגום מתפללים. כן, סליחה. לא, שאלתי מי עם גודל מדגם של כל בית כנסת בעצם... אז יש לי פרופורציונלי ולא פרופורציונלי. מיד. אם ההנחה בשכבות הייתה שיש הבדלים בין השכבות, הרי מה הייתה הנחה בשכבות? שילדים בני 15 שונים מילדים בני 16, ילדים ב-16 שונים מ-17, 17 שונים מ-15. זאת אומרת, למה ריבדתי לשכבות? כי הטענה הייתה שבתוך הגיל כולם דומים אחד לשני הומוגנים, ובין הגילאים יש הטרוגניות, הבדל. בדיוק.
זאת אומרת, ההנחה בשכבות היא זה שהשכבה עצמה בתוך הוא כולם הומוגנים, דומים, כל הילדים בני 15 דומים אחד לשני, 16 דומים אחד לשני, 17 דומים אחד לשני, ובין השכבות יש הבדלים, הן הטרוגניות אחת מול השנייה, הבדל בין ה-15 ל-16 ל-17. כאן ההנחה היא בדיוק הפוכה. פה ההנחה היא זה שאין הבדל בין אשכול לאשכול. כל האשכולות אותו טעם, אותו דבר. זה לא משנה אם אני אקח את הבית כנסת הזה או אני אקח את הבית כנסת הזה. האשכולות הם הומוגנים. איפה תהיה ההטרוגניות? בתוך האשכול, פה בפנים, יש לי כל מיני אנשים. יש לי אנשים צעירים שמתפללים בבית כנסת הזה, ומבוגרים וותיקים וחדשים, ויש לי גברים ויש לי נשים, ויש לי חרדים ויש לי דתיים, ויש לי לייטים ויש לי חילונים שבאים רק לחגים. ויש לי כאלה שתורמים לבית כנסת ויש כאלה שלא, ויש משכילים ולא משכילים. ויש כאלה שהם שמנים ורזים וגבוהים ונמוכים וג'ינג'ים ושחורים ועדות המזרח ואשכנזים ואני לא יודעת מה. זאת ההנחה בעצם. שהיא הנחה, היא הנחה תיאורטית, לא בהכרח היא נכונה, אבל זאת היא הנחה או נקודת המוצא של אשכולות. אם אני לא יכולה להניח את ההנחה הזאת, אני לא יכולה לעשות דגימת אשכולות. כי בעצם מתוך הרשימה הזאת, נגיד כמה בתי כנסת מצאתי רשימה של כמה, דרך אגב זאת תהיה מסגרת הדגימה, 70 אולי 7,000. רשימה של נגיד 7,000 בתי כנסת. אני חושבת שאפילו הפחתתי. כן, לקחתי רשימה, יש לי עכשיו 7,000 בתי כנסת שמצאתי בישראל. כל בית כנסת כזה זה יהיה אשכול. הוא בעצם אשכול. זה איזשהו מקבץ. דומים, בתוכו יש מגוון. מגוון, בתוכו. הגיוון הוא בתוכו. והדמיון. פה הומוגניות, בפנים ההטרוגנית, בדיוק הנחה הפוכה לשכבות. ואז מה אני יכולה לעשות? אם כל הבתי כנסת דומים אחד לשני, אני יכולה לקחת מתוך ה-7,000 בצורה יפה מאוד, פשוטה או שיטתית, להפיל נגיד 20 בתי כנסת. ה-20 בתי הכנסת האלה דומים לכל 600 לכל ה-6,980 בתי כנסת אחרים שלא נפלו. לכולם הייתה את אותה הסתברות, אחד מתוך 7,000. ההסתברות עם אחד מתוך 7,000. הם כולם דומים אחד לשני מבחינתי, אין ביניהם הבדל. דגמתי 20 בתי כנסת, אני הולכת ל-20 בתי כנסת האלה, ואני יכולה לעשות שני דברים. אחד, לקחת את כל המתפללים, להפסיק לדגום. כל המתפללים ב-20 בתי כנסת האלה ולחלק להם נגיד את השאלון. או אני יכולה לעשות עוד פעם רשימת מתפללים וממנה נגיד לדגום 400 איש. תלוי מה גם גודל המדגם שלי וכדומה. זאת אומרת, אני עושה את הדגימה הזאת בכמה שלבים. אני קודם דוגמת אשכולות, זו דגימה של אשכולות. בתהליך הראשון יחידת הדגימה שלי תהיה אשכול, תהיה בית כנסת. אני דוגמת לא אנשים, אני דוגמת קודם בתי כנסת, ויכול להיות שאני אעצר. וכל האנשים ב-20 בתי כנסת שדגמתי, השתתפו במחקר שלי, יהיו לי, לא יודעת, 1,500 איש. נגיד, סתם, אני לא יודעת כמה איזה בית. ואז אני נעצרת, ואז בעצם אין לי יחידת דגימה של מתפללים. לא דגמתי מתפללים בפועל, לא דגמתי, דגמתי רק בתי כנסת. אני יכולה לעשות את זה בכמה שלבים. אני יכולה קודם לדגום אשכולות, להוציא רשימה, לדגום אנשים. מה שקורה כשאנחנו מתחילים לעשות כמה שלבים של דגימה, אנחנו מגדילים את טעות הדגימה. למה? בכל שלב שיש לי דגימה, יש לי טעות והיא מצטברת. עכשיו, לפעמים באשכולות אנחנו עושים ארבעה שלבים. בכל שלב כזה יש לי טעות דגימה והיא גדלה. נכון שהאידיאלי זה לעשות אשכולות וישר לקחת עליהם, אבל לא תמיד. מה קורה אם ב-20 בתי כנסת האלה יש לי 6,000 מתפללים? אני לא, המחקר שלי, אני לא בכלל מתכוונת לחלק 6,000 שאלונים. אז אני אקח את ה-6,000 ואני אדגום עוד. מתוכם 400 איש, והם השתתפו במחקר, אוקיי? זאת אומרת, לא תמיד אני יכולה לעשות רק דגימת אשכולות וישר לקחת את כל האנשים או את מה שרציתי. כן, בסדר, הסכמה זה כבר סיפור אחר.
אבל אני אומרת, בכל שלב כזה יכולה להיות טעות. הנה, נתתי לכם פה דוגמה. למשל, לקחתי את רשימת כל הערים בישראל, דגמתי X ערים, בערים שדגמתי, נגיד דגמתי 10 ערים, עשיתי רשימה של כל הרחובות, אני יכולה לעשות דרך אגב רשימה של שכונות גם, לדגום שכונות, לקחתי רשימה של רחובות, דגמתי X רחובות ב-10 ערים, מתוך הרחובות שדגמתי אני עושה רשימה של כל הבניינים ואני עושה דוגמת X בניינים מתוך ה-X רחובות שדגמתי ב-X ערים, תראו כמה שלבים, ומתוך הבניינים אני יכולה להגיד, אוקיי, הבניינים שנדגמו לי, כל האנשים בבניין השתתפו במחקר, או ללכת ולהוציא את הרשימות של האנשים שגרים, וזה כבר דלת דלת או בוועד וכדומה, ומשם לדגום אנשים והם השתתפו במחקר. ניסיון לעשות איזושהי דגימת אשכולות שתייצג את מדינת ישראל לפחות אוכלוסייה עירונית. תשימו לב, אין מושב, אין קיבוץ, מה? בוודאי, כל פעם אחת אשכול היה ערים, אחרי זה אשכול היה רחובות, אחרי זה אשכול היה בניינים, כי אין לי, גם דגמתי, נגיד, 10 ערים, איפה אני יוצא רשימות של אנשים? אני עוד פעם צריכה ללכת על אשכולות. אז אני לוקחת שכונות, אני לוקחת רחובות, וגם הגעתי לרחובות, מאיפה אני יוצא רשימה של כל האנשים שגרים ברחוב הזה? נגיד, אבן גבירול בתל אביב. אז אני יש לי רשימה של בניינים, אני יכולה אפילו לקחת מפה, לדגום בניינים, ואז אני אתחיל לחטט רגליים ולחפש את האנשים. אבל זה אלה דגימות הסתברותיות. כן. אלה דגימות הסתברותיות, ותראו, פה יש לי שלב, 1, 2, 3, פה אני לא יודעת אם אני לוקחת את כל האנשים בבניין או דוגמת. בכל תהליך כזה יש לי בעצם טעות דגימה. עכשיו, אם אתם זוכרים, אמרתי לכם בשיעור שעבר שהיחידה דגימה מתוך המסגרת והאלמנט שנחקר הוא מתוך המדגם. אמרתי לכם, הרבה פעמים הם דומים ולא תמיד הם דומים. כן, דיברנו על זה, בטח. דיברנו על זה כי זה משמעותי. דיברנו שבאוכלוסיית מחקר יש לנו את המסגרת, יש לנו את היחידה בתוך המסגרת ויש לנו מדגם אלמנט שחקרתי. אוקיי? עכשיו, הרבה פעמים בדגימה פשוטה, שיטתית ושכבות, שלוש הדגימות הראשונות, היחידת דגימה והאלמנט שנחקר הם אותו דבר. הצאתי רשימה של כל האנשים שנמצאים בקבע בחיל הים, דגמתי 1,000 אנשים בקבע בחיל הים, יחידת הדגימה שלי היא אדם בחיל הים, נכון? או עובד צהל, או בקבע בחיל הים, חייל בקבע, בסדיר, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אתם מגדירים את האוכלוסייה. ובעצם האלמנט שנחקר הוא שווה, הוא אותו דבר, הוא לא שונה מהיחידת דגימה. אבל תשימו לב בסיפור של בתי כנסת, המסגרת הראשונה שהייתה לי היא מסגרת של רשימה של בתי כנסת. זאת אומרת, יחידת הדגימה שלי הייתה פה בכלל בית כנסת. את מי חקרתי בסוף? את הבית כנסת? לא, את המתפלל. זאת אומרת, לא תמיד היחידה והאלמנט הם זהים. גם זה מתפלל? מי שבעצם משתתף בסוף במחקר, מי שאני חוקרת אותו, זה מתפלל בבית כנסת בישראל בשנת 2014. יחידת הדגימה שלי הייתה בית כנסת. אני לא דגמתי מתפללים, אני דגמתי בתי כנסת. יחידת הדגימה במקרה הזה יש כל עצמו, והיא שונה מהאלמנט שבסוף מילא את השאלון. הבית כנסת לא מילא לי שאלון. מי שחקרתי בסוף זה היה מתפלל. זאת אומרת, לפעמים אנחנו נראה שאנחנו דוגמים בדיוק את האלמנט שאנחנו חוקרים בסוף. ובדגימת השקולות, תמיד אנחנו קודם נדגום לא את האלמנט, תמיד נדגום אשכול. אוקיי? היו כמה יחידות דגימה. יחידת דגימה הראשונה הייתה עיר, אחרי זה היה רחוב, אחרי זה היה בניין, ובסוף האלמנט שנחקר מה היה, מה חקרנו, מי מילא את השאלון? העיר, הבניין, השכונה, הרחוב. בסופו של דבר מילא אותו בן אדם שהגענו ודפקנו בדלת ואמרנו שלום, אתה נבחרת אקראית להשתתף במחקר, אנא מלא לי את השאלון. זה בעצם האלמנט שנחקר. אוקיי? בסדר? תזכרו, האלמנט שנחקר זה בעצם מה שבסופו של דבר המדגם שמשתתף לי במחקר.
עכשיו אפשר כמובן תמיד לשאול, מה קורה אם יש לי בית כנסת שיש בו 10 מתפללים? יש את הבתי כנסת, אתם מכירים האלה, הקטנים של מניין? באים, מתפללים, גם בארץ, בשכונה קטנה, שהם לא יוצאים מזה, אפילו לא נראה בית כנסת מבחוץ. באים 10 מניין קבוע, כבר 30 שנה שם 10 האלה. מדי פעם מביאים איזה, את הבן או את הנכד. ויש לי בתי כנסת, כמו הבית כנסת הראשי בירושלים, שיש בו כמה מתפללים? אלפים, 10,000 אנשים שם, שמגיעים ברמות כאלה יותר או פחות. ואז אני שואל את עצמי, מה, ניתן את אותו סיכוי לבית כנסת שיש בו המניין של 10 לעומת בית כנסת שיש בו אלפים? אולי בכל זאת לתת משקל קצת יותר גדול, נגיד לתת לבתי כנסת לפי הגודל שלהם. ואז בעצם, כי פה זה לעשות אשכולות לא פרופורציונלי לגודל. זה בעצם לתת לכל בית כנסת את אותו סיכוי. גם אם יש לי, נגיד, סביר שיהיו לי, נגיד, 5 בתי כנסת של אלפי מתפללים, עוד איזה 100 בתי כנסת של 1,000 מתפללים, עוד איזה 1,000 בתי כנסת של, אני יודעת מה, 500 מתפללים, ויהיו לי, יכול להיות, 3,000 בתי כנסת של 30 מתפללים. עכשיו, יכול להיות שמה? שבגלל שיש הרבה יותר בתי כנסת קטנים ומעט גדולים, יכול להיות שאני אמצא את עצמי בסוף עם רשימה של 20 בתי כנסת נורא קטנים. ש-15 מהם זה מניין של 10, ואיפה כל הבתי כנסת הגדולים? למה? ואז אני אגיד, רגע, הוא זה מייצג או לא? אז יכול להיות שאני, מה שאני אעשה, אני אשנה, אני אתן משקל קצת שונה לבתי כנסת הגדולים. שלא יהיה, זאת אומרת, זה לא שלכולם יהיה אחד מתוך 7,000, אני אשנה קצת הפרופורציה בהתאם לגודל. אם האשכול הוא של 10,000 איש, הוא יקבל משקל שונה משקול של 10 אנשים. אני מתקנת, זה תיקון. אוקיי? אני בעצם לא פוגעת בהסתברות, למרות שכאילו בפועל יש להם הסתברות שונה, אבל היא כן הסתברות שזהה, כי כל אשכול עומדים מאחוריו, כמות, עומד מאחוריו או בתוכו כמות שונה של אנשים. אז כמובן שזה מאוד תלוי בגודל של האשכול, עד כמה שאני חושבת באמת שיש... אני למשל בתי כנסת כן הייתי עושה פרופורציונלית. נראה לי יזוי שאני אגיע ל-20 בתי כנסת נורא קטנים. למשל, יכול להיות שבתי ספר, אם הייתי עושה למשל בתי ספר יסודיים בישראל, אני חושבת שרוב הבתי ספר, שקטל יותר גדולים, פחות גדולים, אבל אין כזה הבדל משמעותי כמו שנמצא בית כנסת שיש בו 5,000 מתפללים ו10. קשה לי להאמין שנמצא בית ספר יסודי עם 5,000 ילדים ובית ספר יסודי עם 10. זאת אומרת, זה הרבה יותר נדיר מצב כזה, אם אני למשל רוצה לעשות מחקר על ילדים בבית ספר יסודי, ויש לי רשימות של בתי ספר, החלטתי לדגום בתי ספר. אוקיי? כן. יפה. ההנחה היא בשקולות שאין לי רשימה, ובשכבות מה ההנחה? לא רק שיש לי רשימה, אלא שהיא לא רק מלא שלא מחולקת, יש לי רשימה מפורטת. תשימו לב, מה ההבדל המרכזי? שכבות, יש לי רשימה, ולא רק סתם רשימה, אלא גם ברשימה צריך להיות כתוב אם אתה גבר, אם אתה אישה, בן כמה אתה. אבל בית כנסת זה לא האלמנט שאני חוקרת. יפה, זה לא נחשבת לרשימה. זה נחשבת לרשימה של אשכולות. זאת אומרת, עדיין את אומרת שאתה תחת את כל האשכולות ומשם נציע? כן, כן, כן. אתה אומר כאילו אם אני אחלק את זה לגדולים, כי בתי כנסת זה לא יהפוך לשכבות, כי אתה עובד פה עם אשכולות. שכבות זה אומר שיש לך את הרשימה, כן, של אותם אלמנטים, היחידות דגימה ואלמנטים זהים. התחלתית ולא רק. אלא היא צריכה אפילו להיות מה? מפורטת עוד יותר מרשימות רגילות. כי בפשוטה ובשיטתית אני לא צריכה שתהיה מפורטת. זה לא מעניין אותי מה הגיל של הילד. אני אקבל רשימות של ילדים ואני אוציא אקראית ילדים. כאן אני עוד רוצה שיכתבו לי, בן כמה הוא? זאת אומרת, גם השם שלו, גם הכתובת, גם הטלפון, גם המייל וגם בן כמה הוא. זאת אומרת, יש לי אפילו דרישות. אוקיי, פה זה מצב שאין לי כלום. אני מתחילה עם אפס, ואני לא מוכנה לוותר על ההסתברותית, אני נלחמת. זה קשה, זה לא כזה פשוט, זה עבודה. זה עבודת שטח כדי בעצם להגיע בסופו של דבר למדגם הסתברותי. כן. לא, זה כל המתפללים בישראל כתוב למעלה. כן.
אני מגיעה אליהם, בגלל שאין לי רשימה של מתפללים, אני מגיעה אליהם דרך רשימת הבתי כנסת. אז אם אני חוזרת, אני לא רוצה לעבור בצורה... יש לכם פה את כל ה... אז אם אני חוזרת, היא טובה כשאין רשימה התחלתית, מסייעת לחוקר להגיע לרשימה, חוסכת לי זמן וכסף, עוזרת כשאוכלוסייה מאוד מפוזרת גיאוגרפית, גם פה יש לי בעיה שחישובים סטטיסטיים, והמדגם פחות מדויק, כי טעות הדגימה היא מצטברת, שאמרתי לכם, בכל שלב יש טעות דגימה. מה? אם אתם תשימו לב, הדגימות ההסתברותיות הן יותר מורכבות, יותר מסובכות. אנחנו צריכים רשימות, ואם אין לנו רשימות צריכים להגיע לרשימות, ואז להתחיל לדגום אנשים בצורה הסתברותית, לראות שלכולם יש... זה לא ללכת ולהגיד לאנשים, תמלאו לי שאלון. אמא, אבא, סבתא, סבא, שכנים, חברים, קצת עבודה, וסגרתי עניין. לא, אם אני רוצה לבוא ולהגיד, באמת... הממצאים שלי מייצגים את כל האוכלוסייה, המדגם שלי הוא מדגם מייצג, אני צריכה לעשות דגימה הסתברותית. ואם לא, אני אתן לעצמי ביקורת בסוף המחקר ואני אגיד, יש לי בעיה בדגימה שלי. ואני עוד מעט אתייחס לזה. טוב, זה הפרופורציונלית. כן, דיברנו על זה, אם אשכולות גדולים לא ידגמו וכו'. יש לכם פה איזושהי השוואה סופית כזאת בין שיטת השכבות, לאשכולות, שזו הייתה השאלה ששאלת, כי תמיד באמת אומרים, רגע, אז מה בעצם ההבדל? אז מה ההבדל? זה שהשכבות החוקר מבצע. פה האשכולות קיימים. בתי כנסת קיימים, חוקר לא חילק לבתי כנסת, הוא לא יצר בתי כנסת. פה הוא יצר שכבות. הוא לקח רשימה ואמר, אוקיי, גיל חשוב. הרשימה לא... אפשר להגיד, תנו לי רשימה של ילדים שנשאו בבית ספר, ואין משמעות לגיל. אבל אני רציתי שתרשום לי מה הגיל, כי אני חושב שיש משמעות, ואני רבד. אני אחלק את זה לשלוש קבוצות. פה זה בעצם לקחת טרמפ על משהו קיים. אני מחפשת אשכול טבעי שקיים. בתי כנסת זה משהו שקיים. אני לא יצרתי את זה. לא, אבל אין החלוקה של האשכולות. יש, היא קיימת. בתי כנסת קיימים טבעי, אתה לא צריך ליצור. מבחינת גודל. מבחינת גודל, ברור. זה משהו טבעי שקיים ואתה לוקח עליו איזשהו סוג של טרמפ. אתה מחפש אשכול. לא תמיד דרך אגב יש, לפעמים אין. אם אני רוצה למשל לעשות דגימה של עובדים זרים, אין לך אשכולות. אלא אם כן, תייחס אולי לסוכנויות שמביאים עובדים זרים, יש כאלה שנכנסו בלי סוכנויות, אני לא יודע. לא לכל דבר יש לך אשכולות. פה נתתי לך דוגמה שאין לך רשימה, אבל כן יש אשכולות. לא כל דבר אתה יכול להגיד, הנה יש לי אשכולות וללכת להסתברותית. לפעמים אתה נאלץ להגיע לדגימות הלא הסתברותיות. פה מכל שכבה אני בעצם בוחרת קבוצה של אנשים, דוגמת. פה אני לא מתוך כל אשכול מוציאה אנשים, אני דוגמת את האשכולות עצמם. אני לא מוציאה מתפללים מתוך כל הבתי, 7,000 בתי כנסת. אני בוחרת קודם את הבתי כנסת, ואחרי זה מתוכם אני אקח אנשים. פה אני ישר מתוך כל שכבה לוקחת. יש ייצוג לכל שכבה. פה אני לא צריכה, כי כל הבתי כנסת, ההנחה היא הם דומים. הטעות הדגימה היא נובעת מהשונות בין השכבות. זאת אומרת, אם יש הבדלים בין השכבות, אז ואני מקפידה לקחת מכל השכבות, אני מקטינה. אם אין, אז אני מגדילה את טעות הדגימה. פה טעות הדגימה היא בעצם יכולה להיות מזה שבעצם האשכולות לא דומים אחד לשני. אוקיי? ואז אני בעצם עושה עוד ועוד תהליכים של דגימה, והיא מצטברת. הטעות. זה פחות או יותר ההשוואה. אנחנו בעצם סיימנו את הנושא של דגימה. איך אתם עם הנושא של דגימה הסתברותית? אם יהיו עוד שאלות, אתם כמובן מוזמנים לשאול. אני יודע, צריך ככה להקל את זה. אבל בהחלט, כשאתם שומעים על זה שנעשתה דגימה הסתברותית ומדגם מייצג, אז אתם מבינים שמישהו עבד, שהייתה באמת השקעה, ותמיד גם שווה לבדוק איך בעצם עשו את זה. כדי לראות באמת עד כמה הדגימה היא באמת נעשתה בצורה טובה והסתברותית. אתם צריכים לעשות מה שאתם רוצים ולזהות מה עשיתם, זה הכל. אני לא אומרת לכם מה לעשות, אתם תעשו מה שאתם רוצים. לא, מה שאתה רוצה תעשה. מה שאתה יכול, במסגרת היכולת שלך כסטודנט. תעשה מה שאתה יכול. מה שאני רוצה רק שתדע להגיד, אני עשיתי את זה ואת זה ואת זה, זו הסיבה. ועד כמה המדגם שלך מייצג או לא.
עכשיו, מכאן אני רוצה לעבור לדבר שהוא מבחינתי הכי הכי טבעי, כי הוא מסכם בעצם שני דברים משמעותיים מאוד שדיברנו עליהם. וזה סוגר לי גם את הנושא של הדגימה, לדבר איתכם על שני קריטריונים שאנחנו מעריכים איתם מחקרים. יש לנו שני קריטריונים, אחד כבר למדתם, בעצם את שניהם למדתם, רק אתם לא יודעים שהם קריטריונים להערכת מחקר, ואני אתן לזה גם שם. הקריטריון הראשון שאנחנו מסתכלים על מחקר ואנחנו שואלים האם המחקר הזה הוא טוב, הוא איכותי, הוא התוקף הפנימי של המחקר. האם למחקר יש תוקף פנימי גבוה או נמוך? ותוקף פנימי של מחקר בעצם אומר האם אני יכולה להסיק ממנו על סיבתיות. אם המחקר עומד בשלושת התנאים של לאזרספלד, ואני יכולה להסיק, נכון? כבר למדנו את זה, נכון? ואני יכולה להסיק ממנו על סיבתיות, אז אני אגיד שלמחקר יש תוקף פנימי גבוה. אם המחקר עומד רק בשני תנאים של סיבתיות, אני אגיד שיש לו תוקף פנימי בינוני. אם הוא עומד רק בתנאי הראשון של הקשר, אז אני אגיד שיש לו תוקף פנימי נמוך, ואז מחקרים מתאמיים, אנחנו אומרים בעצם שיש להם תוקף פנימי נמוך. ומחקרים סיבתיים או מחקרי ניסוי, אמורים להיות עם תוקף פנימי או בינוני או גבוה, תלוי איך נעשה הניסוי. אם הניסוי נעשה מאוד מאוד טוב, בצורה סטרילית, ואין משתנים מתערבים, אז אני יכולה להגיד, וואו, יש לו תוקף פנימי ממש גבוה. אם קצת פישלו בקטע הזה ונכנסו קצת משתנים מתערבים שזיימו לי את המחקר, בזכות המניפולציה יש לי את התנאי השני, אני יכולה להגיד שהתוקף הוא לפחות בינוני. אבל ניסוי לא יכול להיות שיהיה לו תוקף פנימי נמוך. למה? כי יש לי מניפולציה, והמניפולציה של הבלתי תלוי דואגת שהבלתי תלוי יבוא בזמן לפני התלוי. אם באמת הקפדתי על משתנים מתערבים, זו כבר שאלה, אני צריכה לקרוא איך נעשה הניסוי כדי לראות אם באמת הקפידו על כל הדברים, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. בסוף אני משאירה את זה. נתתי לכם פה בעצם הגדרה למשתנה מתערב, למרות שכבר דיברנו, והוספתי לכם פה במצגת, כל מיני משתנים מתערבים שיכולים להיות, אתם מוזמנים לדפדף במצגת, להסתכל, קשר בין מחלות זיהומיות לאכילת גלידה, אם אכילת גלידה גורמת למחלות זיהומיות, אז שניהם מתרחשים כשמזג האוויר שרבי, ואז אנחנו נמצא מתאם ביניהם, זה נקרא קשר מזויף. יש לכם משתנה מתערב נוסף, למשל, צפייה בסדרות טלוויזיה אלימות, מנבא התנהגות בבית ספר, היא אכן מנבא, יש מטעם, אבל היא לא בכך זאת שגורמת. יכול להיות שרמת התסכול מהקשרים במשטרה, מהמשפחה גם, יוצרים התנהגות אלימה. למשל, מתווך, רמת השכלה בדרך כלל מנבא סביעות רצון מעבודה, אבל זה לא קשר ישיר, אלא מה שגורם לזה שברגע שאני משכילה, אני מוצאת עבודה יותר מעניינת. ועבודה שמעניינת היא זאת שמביאה לסביעות הרצון ולא ההשכלה מביאה לסביעות הרצון, אבל זה משתנה שהוא בעצם מתערב, הוא מתווך. הוא בא ונותן הסבר לקשר באמצע. אבל זה ככה תדפדפו, נתתי לכם את זה כדוגמאות כי זה תמיד... זה הקריטריון השני, זה מה שרציתי להגיע. יש לכם שם דוגמאות למשתנים מתערבים, דיברנו על זה, אבל אמרתי אני אתן לכם ממש דוגמאות שתראו את זה, תחושו את זה. הקריטריון השני, דיברנו על תוקף פנימי, סיבתיות, תוקף חיצוני. זה הקריטריון השני, זאת אומרת, כל מחקר אני שואלת את עצמי שתי שאלות. מה התוקף הפנימי של המחקר ומה התוקף החיצוני של המחקר? תוקף חיצוני בעצם אומר, האם אני יכולה לקחת את הממצאים שמצאתי במחקר הזה ולהכליל אותם לאוכלוסייה בחיים האמיתיים? שזו שאלה מאוד מאוד משמעותית, זאת אומרת, האם מה שמצאתי במחקר שלי על 400 מתפללים, אני יכולה להגיד שזה רלוונטי ותקף לגבי כל המאות אלפי או עשרות אלפי מתפללים ב-7,000 בתי כנסת בכל הארץ? אז יש לי בעצם, אני צריכה לענות על שני קריטריונים כדי שיהיה לי תוקף חיצוני גבוה. אחד, דגימה הסתברותית מייצגת. אני חייבת שהמדגם שלי יהיה, מה? כן, אקראית, הרנדום, כן, מה שדיברנו עכשיו. זאת אומרת, אני צריכה לעשות דגימה הסתברותית כדי לקבל מדגם מייצג, כדי להגיד, מצאתי מתאם 0.5
על 400 איש, תקף על 100,000 איש. קחו עכשיו את כל ה-100,000 איש, תבדקו את המיטם, תקבלו גם 0.5. למה? הקבוצה הזאת של ה-400 איש מייצגת את כל ה-100,000 איש. זאת אומרת, אם אני עושה דגימה הסתברותית ואני מקבלת מדגמים מייצגים, זה מעלה לי את התוקף החיצוני של המחקר. היבט נוסף שמעלה את התוקף החיצוני של המחקר נקרא ריאליזם מחקרי או ריאליזם ניסויי. אנחנו מדברים יותר על ריאליזם ניסויי, אני כתבתי לכם מחקרי / ניסויי, כי הבעיה היא בדרך כלל שלניסוי אין ריאליזם. יש לו בעיה בריאליסטיות. ולכן אנחנו נראה שלמחקרים מיטמיים אין את הבעיה בדרך כלל של הריאליזם. הבעיה של הריאליזם היא יותר של ניסוי, בעיקר ניסוי מעבדה. זאת אומרת, מחקרים סיבתיים מאוד סובלים מהבעיה של הריאליסטיות. אתם זוכרים שנתתי לכם דוגמה למחקר סיבתי שגזרו את המרובעים והלחצנו אותם, אחרי שהם הלכו ספרנו כמה גזרה הקבוצה שלא הלחצנו וכן הלחצנו. אז אני למשל, מחקר כזה, אם הייתי קוראת אותו, הייתי צוחקת. הייתי אומרת, צריכה, כאילו, מה הקטע? מי בעבודה שלו גוזר מרובעים? מי בעבודה שלו יושב כל היום וגוזר מרובעים? מה, זה נראה לכם מדמה עבודה של מישהו, אנשים מקבלים כסף כל היום לגזור מרובעים? אם הם עוברים מהקו, יוצאים מהקו, לא יוצאים מהקו, לא יודעת. זה אחד. דבר שני, לקחו את האנשים, הוציאו אותם מהעבודה, הכניסו אותם פתאום לאיזשהו מקום, זה לא הצוות שלהם. המנהל שהלחיץ אותם בכאילו, זה בכלל לא המנהל האמיתי, זה איזה נסיען שבא ואמר להם, תעבדו קשה, או אולי בכלל אחד מהקבוצה הפכו אותו פתאום למנהל והוא הלחיץ אותם. ואני שואלת את עצמי, האם באמת כל הסיטואציה הזאת היא אמיתית? אני באה אליי לעבודה, אומרים לי עכשיו, כנסי לחדר, נותנים לי עכשיו דף עם מספריים לגזור מרובעים, לוקחים אותך, ואומר, אתה תהיה המנהל, ואתה פתאום בא ואומר לי, נו, רוני, אני אומרת, מה הקטע כאן? מה אכפת לי? מה, מישהו משלם לי על זה? מה, זה עבודה שלי? מה, יפטרו אותי? מה, אני לא אגזור עכשיו את המרובעים טוב? למה, זה נראה לכם רציני? נראה לכם שמי שהשתתף באמת יתאמץ? היה אכפת לו מהמרובעים האלה? ומי בכלל שם אותך למנהל עליי בניסוי? מי אתה בכלל? אתה שלם לי מזכורת? וזה לא עבוד. המון דברים עולים לי לראש, אני אומרת, האם באמת הסיטואציה הזאת יכולה לנבא לי מה קורה בחוץ כשמנהל מלחיץ את העובד שלו בעבודה באמת, בעבודה אמיתית שלו, שהוא לא גוזר כל היום מרובעים. כשהמנהל שלו כן יכול לפטר אותו, או כן יכול לתת לו בונוס, אמיתי, האם גם אז הלחץ יגרום ליותר או פחות תפוקה? זאת אומרת, אני שואלת את עצמי, האם מה שעשיתי בניסוי שלי או במחקר הוא אמיתי? הוא באמת מדמה את החיים בחוץ? אז מחקרים מטעמים, כן, כי אני באה, מה באה לאנשים? מחלק להם שאלונים, אני לא משנה להם את החיים. אני לא מעוותת להם, לא עושה להם מניפולציות. אבל כשאני לוקחת אנשים ושמה אותם בסיטואציה של ניסוי, ועושה מניפולציות מלאכותיות על הבלתי תלוי, אני עלולה ליצור מצב לא אמיתי, שלא מדמה באמת את המציאות בחוץ. ולכן אנחנו נראה שהבעיה המרכזית בדרך כלל של המחקרים הסיבתיים זה הבעיה של התוקף החיצוני. אם התוקף הפנימי שלהם הוא גבוה, התוקף החיצוני שלהם בדרך כלל הוא נמוך. והמחקרים המתאמיים שהתוקף הפנימי שלהם, הסיבתיות, נמוך, דווקא כאן יש להם יותר סיכוי לקבל תוקף חיצוני יותר גבוה, מאוד תלוי בדגימה. אוקיי? ואז זה מחזיר אותי בעצם למה לעשות מחקרים מטעמים, למה לעשות מחקרים סיבתיים. לכל דבר יש יתרונות ולכל דבר יש חסרונות. אז יכול להיות שמחקר המטעמי שלי לא נותן לי להסיק על סיבתיות, אבל המטעם שמצאתי הוא מטעם שהוא באמת אמיתי. מה זה אמיתי? הוא באמת, אני יכולה להכליל אותו לכל האוכלוסייה. נכון. מסכימה איתך לגמרי. עכשיו, דרך אגב, הבעיה מאוד מרכזית בניסוי זה גם מדגם מייצג. הרי בניסוי אני צריכה לקחת אנשים, להוציא אותם מהמקום שלהם בדרך כלל הטבעי או לא בכך הטבעי. אני צריכה לעשות עליהם מניפולציה. אני לא יכולה עכשיו להתחיל לעשות דגימות הסתברותיות מכל הארץ ולהגיע לכל מיני אנשים בכל הארץ. נורא קשה לי לעשות בניסוי את זה. אני צריכה להביא אותם בדרך כלל לאיזה מקום, לעשות עליהם מניפולציה. ואז הרבה פעמים אני בנויה או על קבוצות של מדגמי נוחות, או מדגמי מתנדבים, שזה גם מדגם נוחות, אוקיי?
אני כרגע לא ארחיב יותר מזה, כי אנחנו נדבר על מערכי מחקר, אבל אם אני מסתכלת בכללי על התוקף הפנימי והחיצוני, ואני מסתכלת על המחקרים הסיבתיים, ניסוי מעבדה או ניסוי שדה, תשימו לב שהתוקף הפנימי שלהם הוא גבוה והתוקף החיצוני נמוך, ומהצד השני על מחקרי שדה וסקרים, שזה בדיוק הפוך. התוקף הפנימי שלהם הוא הכי נמוך, יכולת להשיג סיבתיות, מצד שני יש להם יותר סיכוי לתוקף חיצוני גבוה. דגימות הסתברותיות יש יותר סיכוי לעשות, במחקרי שדה בטח בסקרים, ובטח זה יותר מציאותי מניסוי. כשאנחנו מדברים על המושג מדד מורכב, אנחנו בעצם מדברים על זה שיש לנו איזשהו משתנה, שבגלל שהוא מורכב בעצמו, אז לא מספיק שאלה אחת למשל בשאלון כדי למדוד אותו, כמו למשל מה המין שלך גבר אישה עקב בעיגול, אלא אני צריכה שיהיו יותר פריטים בשאלון, לבנות שאלון עם פריטים כדי למדוד את כל התופעה. למשל, עמדה כלפי סקר הוראה, זה משתנה מורכב. למה הוא משתנה מורכב? כי לא מספיק מספיקה שאלה אחת כדי למדוד אותו. יש כל מיני היבטים שונים, הגדרתם תיאורטית, שקשורים למשתנה שמייצגים אותו, ואני צריכה לשאול את כל השאלות האלה בשאלון, בכל מיני זוויות ראייה. ולכן בעצם מהמשתנה המורכב הזה, אני עצרתי שאלון מורכב, בעצם מדד מורכב, ועכשיו אני צריכה מהמדד המורכב הזה לנסות לקבץ אותו, אחרי שאנשים בעצם מילאו את השאלון, כדי לדעת איך אני נותנת בעצם ציון לנבדק שלי באותו משתנה. אז אני רוצה לדבר איתכם על זה, כי זה מה שתצטרכו לעשות אחרי שבעצם תרכזו את כל השאלונים שתעבירו. אז בתהליך של הבנייה של המדד המורכב, בחרתם את הפריטים, נכון? עשיתם את זה, עכשיו אתם כבר אחרי התהליך שבחרתם את הפריטים, ניסחתם אותם, בחרתם את סקלת התשובות, נכון? יש לכם כבר את זה, נתתם ערך מספרי לתשובות בסקלה, יש לכם, אתם מתקנים את זה, וכרגע אתם נמצאים בשלב שאתם מחלקים את השאלונים. אוקיי? אחרי שאתם מחלקים את השאלונים לנבדקים, אתם צריכים עכשיו לקחת את השאלון הזה, ובעצם להקליד את כל הנתונים ל... או אקסל, או SPSS, כל אחד בהתאם לתוכנה שהוא עובד איתה. אוקיי, אני אתן דוגמה באקסל, אני גם העליתי לכם קובץ של אקסל, כי אני יודעת שלא כולם יודעים להשתמש ב-SPSS. אוקיי, אז אנחנו נתייחס לאקסל. הדבר הראשון, אחרי שהקלדתם את הנתונים, ומה זה אומר הקלדתם נתונים? זה אומר שבאקסל, דרך אגב, העליתי לכם קובץ הנחיות לתרגיל 2. לא, אתם צריכים למלא בנתונים שלכם. למשל, יהיה לכם נבדק, ואז יהיה 1, 2, 3, 4, 5, עד 60. ואז יהיה כאן, נגיד, מגדר, ואתם תחליטו ש1 זה זכר, ו2 זה נקבה, ואז אתם תקלידו 1, 1, 1, 2, 2, 1, 1, ממש. אוקיי, זה באקסל. ואחרי זה יהיה לכם, נגיד, שנת... לימוד, ואז יהיה לכם 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, ממש. אוקיי? ואחרי זה יהיו לכם 7 כאלה לעמדה כלפי סקר הוראה. סקר 1, שאלה. סקר 2, שאלה, נכון? סקר 3, סקר 4. סקר 5. רבה, אתם צריכים להקליד את הנתונים של הנבדקים. נבדק מספר 1, מה הוא ענה בשאלה 1? שאלה. כן, זו שאלה. הוא ענה פה 4, 5, 4, 3, 4. ממש ככה, אתם תעשו קובץ, תראו, העליתי לכם קובץ כזה, אוקיי? דבר ראשון שאתם צריכים לעשות אחרי שאתם מקלידים את כל הנתונים של כל ה-60 נבדקים, יש לכם קובץ אקסל, תסתכלו, ממש יפה, על 20 נבדקים עשיתי, אתם יכולים להשתמש בזה, להמשיך אותו. צריכים לראות אם אין נתונים חסרים. זה הדבר הראשון שצריך לעשות. זה נקרא missing value. יש פקודות אפילו, אתם לא, על 60 נבדקים זה כלום, תראו לכם אתם עובדים על אלפי נבדקים. יש פקודות שאפשר לבקש מהם לאתר missing value, כי לא מתחילים ויזואלית. אין לכם בעיה ויזואלית עם 60 נבדקים, אתם תגלו את זה מהר מאוד. וצריך להחליט מה עושים. עכשיו תראו. אם הפריט הוא פריט שלא ענו עליו הרבה נבדקים, נגיד 30% מהנבדקים בכלל לא ענו עליו,
להעיף אותו. יש לכם את זה בקובץ הנחיות. יכול להיות שהפריט עצמו הוא בעייתי, ויש פה בעיה מאוד קשה, מעיפים אותו. אם זה בעיה ספציפית של נבדק אחד או שניים, בפריט אחד או שניים וכדומה, אז יש לנו כמה אלטרנטיבות להשלים. או לתת, לחשב את הציון הממוצע לפריט הזה, ואז אני לא משנה אותו. אוקיי, נגיד שאלה 4 בסקר, קיבלה ממוצע כך וכך, אני שמה את הציון הממוצע של כל הפריט הזה לאותו נבדק, ובעצם לא משנה את הציון הממוצע של אותה שאלה, של, על כל הנבדקים. אופציה אחרת... הנתון החסר יקבל את הציון הממוצע לפריט זה. הנתון החסר יקבל את הציון החציוני לפריט זה, או הנתון החסר יקבל חציוני או ממוצע של הנבדק. יש אופציה, או של הפריט או של הנבדק. למה? אם הנבדק למשל בעמדה כלפי סקר הוראה, מקבל ממוצע של 3-2, ואת לא רוצה שההשלמה, והוא בשאלה אחת לא ענה עליה, ואת לא רוצה שהשאלה הזאת עכשיו תשנה את הממוצע שלו, את רוצה שישאר הממוצע שלו, זו העמדה שלו, אז תשימי לו שם 3. לא בהכרח, לא נכון, ממש לא. הציון של הנבדק שלך בעמדה כלפי סקר הוראה זה... חבר'ה, מה שבסופו של דבר אתם תצטרכו כאן, זה לחשב את הממוצע של הנבדק בסקר. מה הממוצע שהוא קיבל? 3, 2, 4, 1, זה הציונים המדדים במשתנה. אז חכו עוד מעט, חכו, קודם עושים missing value. חבר'ה, מיד אנחנו נגיע להפיכת סקאלה, אבל קודם כל יש שתי אפשרויות, או לא לשנות את הממוצע של הפריט, או ללכת ולא לשנות את הממוצע של הנבדק. אני למשל מעדיפה את האלטרנטיבה האחרונה. אם הנבדק, למשל, בסקר הוראה, בכל הפריטים, 6 פריטים, יש לו ממוצע של 2.8, אני לא אשים לו עכשיו בשאלה שחסרה 5, כי הפריט כולו על ממוצע 5. אני לא עושה את זה. כי מה אני עושה? אני מעלה לו את הממוצע בעמדה שלו כלפי סקר הוראה. עכשיו, אני לא יודעת למה הוא לא מילה. אם יכול להיות שהשאלה היא נורא בעייתית, אבל אז הרבה אנשים לא ימלאו, אז אני אהבתי אותה בכל מקרה. אבל אם כולם ענו עליה ורק הוא לא ענה, אני לא יודעת מאיזה סיבה הוא פספס, אמר אני אחשוב, אני אחזור ושכח, או השאלה הזאת הצבנה אותו, יורה בו התנגדות, אני לא יודעת. אבל אני יודעת דבר אחד, שאני למשל הייתי מעדיפה לא לשנות לא את הציון הממוצע במשתנה. אם נגיד אני רואה שיש 7 פריטים סקר הוראה, הוא ענה על 6, שביעי הוא לא ענה, אני אראה מה הממוצע שלו ב6 פריטים, ובהתאם לזה אני אשלים לו את השביעי. אני מעדיפה את זה. כן, ושאלה אחת הוא לא מילה. אני אתן לו 5, אני אשלים. עכשיו, יכול להיות שהממוצע של כל השאלה הזאת על כל ה-60 נבדקים זה 3. ואם את תלכי לפי זה, את תלכי ותתני לו 3. כדי לא לשנות הממוצע של השאלה עצמה. או את הולכת ואת עושה לפי הממוצע של הנבדק עצמו. אני הייתי מעדיפה את זה, אבל יש... כן, אבל מצד שני זה לא נוגע בממוצע של הפריט ובהתפלגות שלו, ויש לזה גם משמעות, אנחנו עוד מעט נראה. אוקיי, זה, אני אחזור לרגישות בשבוע הבא, אני הולכת ללמד אתכם על רגישות הרבה, אבל דבר שני, אנחנו, זה שלישי, אבל השני אני קפצתי, הופכים את סקאלת התשובות, והערה שלכם הייתה מאוד חשובה. יש הרי שאלות שמנוסחות הפוך, צריך כרגע להפוך אותן בחזרה. למשל, בוא נגיד שזה שאלון שמודד מוטיבציה לעבודה, אוקיי? והחלטתי שככל שהציון יותר גבוה, נכון? בהגדרה התצפיתית דיווחתם, נכון? ציון גבוה בשאלון משקף מוטיבציה גבוהה. חייבים להגדיר את זה, אחרת לא תדעו מה להפוך, נכון? אוקיי. איזה שאלה הייתם הופכים? בוא נראה. כל הזמן אני משתדל לשפר ביצועי בעבודה, 5... מוטיבציה גבוהה? יופי, לא נוגעים. אני מעדיף לא לקבל אתגרים בעבודה, מסכים במידה רבה, 5 זה מוטיבציה גבוהה? לא. שאלה 2, אני יודעת שאני כבר הופכת. מי שכתב 5 יקבל 1, 1, 5, 2, 4, 4 הפוך ל-2, 3 נשאר אותו דבר. כאילו זה שאלות שאנחנו פשוט עושים אותם כדי שלא פתאום לא רואים לנו את
כי החלטת שציון גבוה בשאלון הזה זה מוטיבציה גבוהה. מי שכתב פה 5, יש לו מוטיבציה גבוהה בשאלה 2? בדיוק הפוך. מי שכתב 1, יש לו את המוטיבציה הגבוהה. נכון? עשינו את השאלות האלה כדי למנוע אפקט טילה. אתם זוכרים את ה-5-5-5-5-5? עכשיו הגיע הרגע, לא לפ... עכשיו, אם לא תעשו את זה, הרסת, אתם יכולות ש... לא תצליחו להוכיח לא 6-1, כי עיוותתם את כל הנתונים של המחקר. חשוב לי לדעת כיצד אני מתקדם 5, מוטיבציה גבוהה? אין בעיה. אני נהנה להציב מטרות? כן. אני נהנה מהסיפוק שבמילוי משימה גם. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו לחשב ממוצע לנבדק, אני צריכה את שאלה 2 להפוך את סקלת התשובות. פשוט מאוד. באותה שאלה, מי שכתב 5, אני מוחקת או משנה את זה, או ריקוד, או עושה איזה פקודה, הופכת את זה ל-1, 4, 2, 1, זה, 3 נשאר. את זה את תגלי במבחן המיימנות, לא פה. אני, עוד לא דיברנו מבחן מיימנות. מבחן מיימנות מראה עקביות, ואני בודקת את העקביות של האנשים. ואז אם אני אגלה, אם זה יהיה אחד, לא נורא. אבל אם זה הרבה עשו לי את זה, אני אקבל מיימנות מאוד נמוכה. אנחנו נדבר על זה. כן, אנחנו, נכון. או שהמדגם בעייתי, או שיכול להיות שאולי השאלון שלך לא בסדר. אנחנו בדרך כלל כחוקרים הולכים ומשים את עצמנו, לא את המשתתפים במחקר. אוקיי? זה קל להגיד, הם, בגלל זה, זה. אבל זה, חילקתם ל-200 אנשים. כל ה-200 אנשים לא היו רציניים. אז אוקיי, אז יש 10 לא רציניים, 20 לא רציניים. אז המיימנות לא תהיה מושלמת. אבל אם המיימנות באמת מאוד נמוכה ומפילה, אז כנראה זה משהו גם בשאלון בעייתי. אוקיי? לא צריכה להיות פה בעיה, אני אמורה בעצם להפוך את הסקאלה. אוקיי, זה המיימנות, אז אולי נדבר על רגישות, בכל זאת. לפני זה, אנחנו עושים בדיקה של רגישות. אנחנו נדבר משבוע הבא, אני הולכת להתייחס, שיעורים דרך אגב מאוד חשובים, לא לפספס אותם. אנחנו הולכים לדבר על 3 קריטריונים להערכת כלי מדידה. כן, אנחנו נדבר על 1, תוקף, מדד, תוקף כלי המדידה, המיימנות שלו, ו3, הרגישות. כלי מדידה טוב הוא תקף, מיימן ורגיש. כלי מדידה, אני לא מדברת עכשיו על התוקף של המחקר, שדיברנו תוקף פנימי חיצוני. זה השאלון, זה הרעיון, זה התצפית, זה הכלי על תגובתי. איזה כלי שבחרתי למדוד את המשתנה צריך להיות תקף, מיימן ורגיש. כמו גבר, נכון? תקיף? לא, תקף. לא תקיף ולא תוקף. תקף. ולכן, הדבר הראשון שאנחנו מבצעים אחרי שאנחנו... עושים את ה-missing value לפני אפילו שהופכים את הסקאלה, כי אין לזה משמעות בהפיכת הסקאלה. אפשר דרך אגב לעשות את זה גם אחרי ההפיכה. זה לא משמעותי. כי מה שאני עושה כאן, אני בודקת התפלגות, אז זה לא משנה הסקאלה הפוכה או לא. אני בודקת בעצם את ההתפלגות של התשובות לכל השאלות. אני עוברת שאלה, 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 ובודקת לראות האם יש רגישות מדד. מה זאת אומרת רגישות מדד? האם המדד מספיק רגיש ומראה לי שיש בעולם הזה מה? אנשים שונים זה מזה. יש אנשים שיש להם עמדות חיוביות כלפי סקרי הוראה, יש אנשים שיש להם עמדות שליליות כלפי סקרי הוראה, יש אנשים שיש להם עמדות אמצע כלפי סקרי הוראה. אם אתם מקבלים שכל האנשים אצלכם רק בעד, אז אני שואלת את עצמי כאילו, זה לא יכול להיות, זה לא, בעולם אין דבר כולם בעד. או כולם נגד. או כולם באמצע. זאת אומרת, אני מצפה שאם כלי המדידה שלי הוא טוב, הוא יראה לי שבעולם הזה קיימים אנשים שונים. אם אני לוקחת עכשיו סרט מידה, מד גובה, ואני הולכת ואני מודד את הגובה של אנשים, אני מצפה שיראה לי שיש אנשים נמוכים, יש אנשים פחות נמוכים, יש אנשים גבוהים, ואנשים גבוהים מאוד. לא יכול להיות שכולם יהיו לי 1.60 מטר, או כולם יהיו 1.80 מטר. נכון? אני גם בשאלון עצמו מצפה שהוא לא יראה לי שלכולם יש מוטיבציה גבוהה לעבודה. כולם מורלים. כולם שבעי רצון מהלימודים.
מה, אין את האלה הקוטרים שכל מיני מרמורים, זה, תוכנים וחופרים וחופרים? בטח שיש. מה קרה? איפה הם בשאלון? נעלמו? ואז אני שואלת את עצמי, אם זה כולם ענו אותו דבר, כולם גורף, אז אולי באמת יש לי בעיה במדגם. אבל אם זה לא כולם, אבל יש לי פה ושם בעיות, אני שואלת את עצמי, מה קרה? למה האנשים בשאלה הזאת ענו בצורה מסוימת? ואז בעצם אני בודקת התפלגות. הרעיון הוא למצוא פיזור. אני מחפשת פיזור. מה זה פיזור? תשובות שונות. לא מחפשת התפלגות נורמלית, מחפשת פיזור פשוט, שונות. למשל, אני רואה את עצמי כאדם המתקשה לשתף פעולה עם אחרים. יופי של פיזור. 20% אומרים שהם לעתים רחוקות מאוד, 30% לעתים רחוקות, לפעמים 25%, יש לי 10% שהם מודים שכן, לפעמים באמת קשה להם. וחבר'ה, יש קבוצה של אנשים שקשה להם לשתף פעולה עם אנשים, וכולנו מכירים אותם. לכל אחד כזה יש אחד כזה בעבודה. ולא יכול להיות שהעברתי שאלון והם נעלמו. לגמרי, טוטלית. עכשיו, יכול להיות שהם נעלמו כי הם לא השתתפו במחקר, אבל אז בכל השאלות זה יבוא לידי ביטוי. או שהם משקרים, או משהו בשאלה הפריע להם והם לא הסכימו להודות באמת. או, מצוין. אני רואה את עצמי כאדם גס רוח כלפי אחרים. חבר'ה, יש אנשים גסי רוח? יש? יש אנשים גסי רוח. מה קרה? 80% מה אומרים? אני? חס וחלילה. לא אני. זאת אומרת, 80% מתכחשים. יש 10% שאומרים, לעתים רחוקות, ועוד 10% אומרים לפעמים, לעתים קרובות ולעתים רחוקות, אף אחד לא מוכן להודות. למה זה? למה? מה אתה חושב יכולה להיות הבעיה כאן? הניסוח של השאלה, השימוש במילה גס רוח, הוא בעייתי. זאת אומרת, תשימו לב, הרבה פעמים, לצערי הרב, אנחנו מנסחים שאלה, ואנחנו לא חושבים מראש שיכול להיות שמשהו בניסוח יגרום לאנשים לא לרצות לענות עליה בכנות. זאת אומרת, יכול להיות שהייתי מחליפה את המילה גס רוח לחסר סבלנות. אני מניחה שאם הייתי מחליפה את גס רוח בחסר סבלנות, חלק מהאנשים היו זזים לי לכאן. בטוח. המילה גס רוח זו מילה שבעצם יוצרת אצל הבן אדם סוג של רצייה חברתית. ובמצבים של רצייה חברתית אף אחד לא ילך ויודע שהם גסי רוח. הם יודעים שהם קצת קצרים, לפעמים יש להם פתיל קצר. אפשר לכתוב לבן אדם שלי לפעמים פתיל קצר. אנשים יודעו, כן, לפעמים נדלק מהר. אבל אני לא גס רוח. לא מוכן להודות בזה. יש לי פתיל קצר, לפעמים אני חסר סבלנות, אני נדלק מהר, אני לא גס רוח. אוקיי, זאת אומרת, זה עוזר לנו לראות אם משהו בניסוח של השאלה לא היה בסדר. תשימו לב, למשל, השאלה הזאת, אני רואה את עצמי כאדם בעל דמיון רב, למרות שיש לי פה ריכוז של 50%, עדיין יש לי פיזור. דרך אגב, הכלל הוא כלל של 80%. כלל אצבע, רשמתי לכם את זה בקובץ הנחיות. כלל אצבע, 80%. קטגוריה אחת ענו עליה 80%, או שתי קטגוריות צמודות קיצוניות שענו עליהן 80%, שאלה לא רגישה, ואנחנו מפילים אותה, אנחנו מורידים אותה. האחרונה היא, אני הייתי מתלבטת לגביה. הבעיה, אם היה פה היה איזשהו אחוז מענה, יכול להיות שהייתי מחליטה, הייתי אומרת, יאללה, זה מעל 80. 80, אפשר להגיד 80, אפשר להגיד 80 ומעלה. הבעיה היא גם בגלל האפס כאן. זאת אומרת, אם זה היה 80-80, אבל כאן אולי היה עוד איזה משהו, אבל זה גם 80 וגם 0, אם יש לי מספיק שאלות אחרות טובות, הייתי מעיפה אותה. בבדיקת רגישות אנחנו מנפים שאלות לא רגישות. שאלה שהיא לא רגישה, יוצאת. לא עושים איתה מדד מורכב. לא עושים איתה, לא מחשבים איתה את הציון לנבדק בסוף. לא עושים את זה. לא ליפול בזה. בודקים missing value, מורידים את השאלות שלא רגישות, אוקיי? ואחרי זה הופכים את סקלת התשובות, ובסוף אנחנו נדבר על זה גם על מהימנות. כשעושים את הממוצע, עושים לנבדק את הממוצע בלי השאלה שהחלטנו להוריד אותה פה. בסדר? אנחנו בשבוע הבא בעצם נדבר על הדברים האלה. אני העליתי לכם כבר מצגות לגבי זה למודול. מדובר בנושא מאוד מאוד חשוב, מרכזי ולא קל.
אוקיי? אז ממליצה על נוכחות מלאה. מה? בדיקת הרגישות, כן, בניית מדד מורכב, זה לא.